פרשת השבוע וכל פקודי. יש פסוק, כתוב בתרומות שתרמו עם ישראל בנדבה למשכן, כתוב, ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו וכל אשר נדבה רוחו אותו, הביאו את תרומת השם. הפסוק כותב שכל התרומות בעצם ניתנו מרצון, ניתנו מחפץ לב, אשר נשאו ליבו, נדבה רוחו, כולם נתנו בחפץ לב. השאלה, מה זה נקרא נשאו ליבו ונדבה רוחו? זה לא אותו דבר, נשאו ליבו ונדבה רוחו. מה המשמעות של שני הדברים הללו? חז"ל מספרים, הגמרא מספרת, שבתלמוד ירושלמי זה מופיע המעשה הזה, שרבי עקיבא הלך עם החברים שלו, תלמידי חכמים, על מנת לאסוף כסף. לצורך התלמידים בישיבה, הלכו לאסוף כסף. הגיעו לאיזה חצר של בעל הבית אחד, עשיר אחד, שהוא תמיד היה נותן ביד רחבה, תמיד נותן סכומים גדולים. אותו יום שהם הגיעו, שמעו שהבן שואל את האבא, הוא אומר לו, אבא, מה נקנה היום? מה נאכל היום? מה תפריט היום? נלך לחנות לקנות פלאפל, שוארמה, מה קונים היום? אז האבא אומר לו, לך תקנה עשב, שהוא הכי זול בשוק, נקרא בשם אולשין. כך שם העשב הזה, הכי פשוט, הכי זול. ולא רק זה, הוא אומר לו, כשאתה הולך לחנות לקנות את זה, תחפש את הסחורה של אתמול. לא מה שהגיע טרי היום. זאת אומרת, ממש שימכרו לך את זה ממש בפורטות. טוב, רבי עקיבא שומע את זה ביחד עם החכמים שהיו איתו ביחד, הוא כנראה, מהפעם הקודמת שתרמנו סכומים גדולים עד עכשיו, המצב כנראה ירד. הבנקים נסגרו, נפלו, יש שפל, מה יעשה מסכן? טוב. המשיכו הלאה, עשו סיבוב אצל כל תושבי העיר, הלכו, אספו מהם כספים. בחזור, שהם באים לכיוון הבית שלהם, פתאום פוגשים אותו. פוגשים אותו פתאום בדרך, את אותו בעל הבית. אומרים לו, מה... אומר להם, מה קרה? למה לא באתם אליי היום? תמיד, אני ישר, ראשון ברשימה. פתאום אני רואה, אתם כבר סוף היום. לא עשיתם אצלי סיבוב, לא דפקתם אצלי בדלת. אז אמרו לו, תראה, ניהלנו פה, היינו מאחורי הדלת, שמענו את הדו-שיח שאתה מנהל בינך לבין הבן שלך, הבנו שהמצב לא טוב, לא נעים, מה לבוא לבן אדם, לדרוש ממנו כסף בשביל שאתה מזהה שאין לו כסף. אמר להם, מה שביני לבין בני ידעתם, אבל מה שביני לבין קוני לא ידעתם. אתם יודעים מה אני מנהל איתו, אבל מה אני, יש לי עם בורא עולם? טוב, לא הבינו עד כדי כך שלעצמו ממש מקמץ, ממש אומר, תביא את האולשין, תביא את הירקות הכי בזול ותקחו את של אתמול. טוב, אמר להם, תלכו עכשיו, בחזרה ילכו לאשתו, היא נמצאת בבית. תלכו אליה, תגידו לה, שתמלא לכם באיזה קד מסוים, אמר להם איזשהו קד מסוים, בגודל של הקד הזה תמלא לכם דינרי זהב. דינרי זהב, תמלא את זה. טוב, הגיעו אליה, ואומרים, היינו, בעלך פגש הזה, אמר שתתני לנו בכלי מסוים, את השם של הכלי, אמרו לה, תמלא לנו בזה דינרי זהב. שאלה אותם, מה הוא אמר לכם? אמר לכם למלות מידה מחוקה או מידה קדושה? שיהיה בקו ישר או שיהיה גדוש? אמרו לו, לא אמר לנו. אמר למלות בכלי הזה. טוב, אמרה, אני אמלא לכם מידה קדושה. אם הוא אמר לי מידה מחוקה, אז הכסף הזה שאני נותנת לכם מעבר לזה, זה יהיה על חשבון הכתובה שלי. אחר כך ישלם לי כתובה, זה יהיה על חשבוני. ואם אמר מידה קדושה, סיר, שיהיה מידה קדושה, זה לא על חשבוני. עד כדי כך היה להם, מכל הלב נתנו את ה... זה אחרי זה כתוב, חז"ל אומרים שם בסוף בגמרא, שבעלה שמע את זה, הכפילה את הכתובה. נתן לה פי שתיים ממה שזה. טוב, זה בעצם העניין, שאותו דבר אדם שמבקשים ממנו תרומות, ביקשו תרומות למשכן, ביקשו תרומות לכל הכלים של המשכן, כל העניין הזה, אדם לפעמים שהמצב הכלכלי שלו טוב, הוא מרגיש בעצם שהמצב הכלכלי שלו טוב, כשמדובר על העניינים האישיים שלו. הוא בא, יש לו שיקול עכשיו לקנות ריהוט לבית, לקנות כל דבר שהוא, שם ביד רחבה, שם הוא, הלב שלו מתנשא, מרגיש, אני במעמד שלי, אני רכב כזה אני אקנה, ריהוט כזה אני אקנה, לא מתאים לי, מרגיש התנסות. כשאתה בא לדבר איתו על עניינים רוחניים, בוא תתרום לפה, תתרום לשם, עניינים של צדקה, עניינים של חסד, אין לי הרבה. מאיפה יש לי? אין לי מה, בכל שאני מרוויח. מה שצריך להיות בדיוק הפוך. כתוב חז"ל אומרים על הפסוק, אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת. בדברים השמימיים ממעל, תרגיש, איזה עשירות גדולה יש לי. תהיה מבסוט מעצמך.
ואשר בארץ מתחת. דברים ארציים, תרגיש מתחת, אני בקושי מה לקנות, מה אני אשקיע פה עכשיו, קנה ריהוט חדש, קנה רכב חדש, קנה דירה חדשה, בשמה אני להשקיע בכל זה. זה התחושה שצריך להיות. פעם בשעתו, עכשיו אני נזכר, היה בשנת תשס"ח, 2008, גם הייתה נפילה של בנקים, כמו היום, בארצות הברית. היה שם הרבה יהודים תומכי תורה שהחזיקו ישיבות, והייתה להם נפילה, הרבה כספים, זה לא שקל ולא שניים, גם אנחנו ששומעים על נפילות, וזה, לנו זה נדמה, כאילו איזה ילד קטן משחק בלגו, נפל לו הלגו, אבל מדובר באנשים שמת, גם עכשיו, אנשים שאיבדו את כספם, יש שם הרבה יהודים שתומכים בישיבות, והייתה להם נפילה. אז היו הרבה עשירים משם שהגיעו לרב שטיינמן זצ"ל, ואמרו לו, אנחנו תומכים, מחזיקים ישיבות. מחזיקים ישיבות, למה ככה קרה לנו? אז הרב שטיינמן אמר להם, הוא היה אחד שלא, אין לו מסו פנים, היה מה שנקרא אומר לאדם את האמת בפנים. הוא אומר להם, אתם לא תומכים ישיבות. אתם לא תומכים, מה לא תומכים? נותנים. אמר להם, באופן יחסי לעשירות שלכם, כמה אתם נותנים? זה מה שנקרא, זה שלוש פרוטות שנותנים בויברך דוד, זה הכסף שאתם נותנים לישיבות. לפי היכולות שיש לכם, פי כמה וכמה הייתם צריכים לתת. אם הייתם נותנים באמת לפי היכולת שלכם, לא היה קורה לכם מה שקרה לכם. כמו אותו יהודי שפעם סיפרתי לכם שהוא הגיע גם לרב שטיינמן בערב ראש השנה, ביקש ברכה לשנה טובה. הוא סיפר לרב שטיינמן שהשנה הוא נתן 150 מיליון לישיבות. הרווח שלו היה 300 מיליון השנה, והוא אומר נתן 150, 50 אחוז, לא חומש ולא עשית, 50 אחוז. היה בטוח שרב שטיינמן יגיד לו, יפה מאוד שיהיה לך שנה טובה, שיהיה לך לבריאות. רב שטיינמן אומר לו, תגיד לי, אבל מה אתה עושה עם ה-150 שנשאר לך? מה איתם אתה עושה? יש לך מה לעשות עם זה? מה 150, ריבונו של עולם? כמה זה? בשביל ההשקעה אתה צריך עוד 150 להשקיע כדי להתקדם הלאה. זאת אומרת, הוא באמת ידע להגיד את האמת. כמובן, זה רק לסבר את האוזן. באמת הוא העריך כל אחד, ובאמת אנשים תרמו, ודרכו הרבה כוללים כמו, הרבה ישיבות כמו, אבל זה רק לסבר את האוזן, איך צורת ה... הכל פנים הזה, גם העניין הזה, שאשר בשמיים ממעלה, אשר בארץ מתחת. אדם תמיד מבקש לו כספים, על ההוצאות שלו, הנה, השאיר לעצמו 150 מיליון, השאיר בשביל הרכב שלו, בשביל הדירה שלו, בשביל להחזיק את עצמו ואת הילדים שלו ואת הנכדים שלו, זה הוא יודע לדאוג. 150, זה הוא חילק לעשרות ישיבות, מאות ישיבות, זה לכל אחד יקבל כמה פרוטות מזה, אבל באופן יחסי כמה לעצמו השאיר פי כמה וכמה. אז זה מה שהפסוק אומר, כל איש אשר נשאו ליבו, מה זה נשאו ליבו? אדם בדברים הגשמיים נשאו ליבו, מרגיש התנשאות. מרגיש התנסות, מרגיש שהוא מרומם, לא מתאים לי להתעסק עכשיו ולקנות לי דברים בזול. אני משקיע בשביל הבית שלי, משקיע בכמות גדולה. באים ואומרים לו, לא, כל אשר נשאו ליבו, אדרבה. אתה צריך תמיד להרגיש נשאו ליבו ונדבה רוחו. נדבה רוחו זה אותם אנשים שיש להם לב טהור, תמיד, באופן קבוע. נשאו ליבו זה אותם אנשים שתמיד הלב שלהם מרומם בשביל הדברים האישיים שלהם. עכשיו אומרים בדיוק הפוך. נשאו ליבו את ההתנסות, תהפוך אותה, איפה תשתמש איתה? בנתינה. ונדבה רוחו אותו, זה אותם האנשים שתמיד נותנים, תמיד יש להם לב טהור לתת בנפש חפצה. שניהם אומר הפסוק, הביאו את תרומת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.